דם, תידם, תידם, תידם. אני הולך. אמרתי, אני הולך, אני הולך. דם, תידם, תידם, תידם. גם אני הולך. איזה קטע, איזה קטע. גם אני הולך. דם, תידם, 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 תידם. דם, דם, תידם, תידם, תידם. שאתה. כן, זה אני. כן, זה אתה. כן, זה אני. יריבי. הנצחי. אוסקר. כן, שינדלר. זה סרט נאצי, אתה יודע. כן, בגלל שקוראים שינדלר ואנחנו קוראים אוסקר. מי שלא הבין את זה, הוא אידיוט. כן, אידיוט. תתכונן להילחם, הפטמות שלי בולטות. אני רוצה לשפשף אותם, אבל אני לא יכול. זה כל כך עושה לי זה, הנה אתם רואים, הפטמות שלי זקורות עכשיו. תתכונן אתה להילחם, כי אני אזיין לך את הצורה, ככה בתחת, בדוג סטייל. כמו שעשיתי לאמא שלך אתמול בלילה. לא, אני נגד אלימות, חבל. כואב לי, כל כך כואב לי. תחטוף מרפק, תאכל מרפק, תאכל. רסיה, רסיה, רסיה. תפסתי אותך נבל. אני אעיף אותך עכשיו לאל על. הוא רחוק, נכון? כן. אוי, כואב לי. כל כך כואב לי. אצ'ימן, אני אכסח אותך. למרות שאני נגד אלימות. אני אכסח אותך, בן זונה. כל כך כואב לי. כואב לי, אתם רואים את הפנים שלי, אני סובל. לא, אל תתרוח לי על ביצים. ביצים, השכים שלי. דרכתי לו לביצים.